יש לנו מעל 100 איש שהם בבידוד, ויש מצב גם כן כמה מצבים בבית חולים שמצב שלהם בינוני עד קשה, ומתמודדים היום מההנחיות של משרד הבריאות וביקוד העורף, הכל בסגר, ואנחנו מאוד מאוד שומרים על מה שהם אומרים לנו בקשר להנחיות של חברתי וכל מיני, וברוך השם זה נצא מהבעיה הזאת. היה לנו כמה הלוויות אחד אחרי השני, בגלל זה היה כל החברה היא רוצה להשתתף, וכמה חתונות, בגלל זה הוא קרה, אבל הכל חזר לשגרה והכל ילך בדרך שלום. יש לי תלוש משכורת אבל קטן, הוא לא יספיק. מסתדרים עם זה, אין מה לעשות. אנחנו לא נוסעים, לא מטיילים, אנחנו חוסכים ככה הרבה כסף, כי לא מטיילים, לא נוסעים לקניות, קונים בגדים, חוסכים כסף, כל מה ש... תגיד לי בבקשה, עכשיו... כן, כן. מה שמתברנים, מה שרוצים, מוצאים, ויש, בעיה שיש צ'קים, נתנו צ'קים לה. גם לעבודות אחרות בבית, אתה חייב גם ל... אני לוקח מילדים וחברים לפעמים, כי אני אחזה את הצ'קים שלי. זה לא קל, כי יש אנשים שלא אכפת להם, לא מפחדים מהקורונה ולא עושים לזה חשבון. כי אנחנו קוראים בכל מקום שזה סתם משחק, וזה משחק של מדינות, ויש חלק שלקח את זה, כל אלה שיש הרבה, יש בו הרבה רופאים, ואמרו לה, תשמע, זה לא משחק ילדים. תעשו מה שצריך, תמיד אל תצא בלי זה,